מה שאני קורא הוכחות, אז זה משהו אחד. מה שאתם, מה שכולם טוענים, זה, אני קורא לזה הסתברויות. למה, מה ההבדל? צריכים להבין שיש דבר שהוא הוכחה, הוכחה של 100% על דבר מסוים. היו הרבה מחלוקות בהיסטוריה, האם כדור הארץ שטוח או עגול. היום, מי שסובר שכדור הארץ שטוח הוא, בוא נגיד, קצת רילילי. רוב מוחלט של העולם סובר שהעולם עגול, אוקיי? נכון? אין מחלוקת. זאת אומרת, למה אין מחלוקת? כי כבר יש לנו הוכחה שכדור הארץ עגול. אתה יכול עדיין להתווכח עם ההוכחה ולהגיד, תשמע, יש חור שחור, יש לא יודע מה. אבל בסופו של דבר, ברגע שיש לך הוכחה, נפטר הבעיה נפטרה, ואתה יודע שכדור הארץ עגול, אין ויכוח. וככה גם בהרבה מאוד דברים, האם העולם היה לו נקודת התחלה או לא הייתה לו נקודת התחלה. רוב הקוסמולוגים וכולם, עד אלברט איינשטיין, כולל אותו, אמרו שאין נקודת התחלה, תמיד העולם היה קיים. תיאוריית היקום היציב. אחרי שראינו הוכחה שהיקום התפתח וכולי, היום אף אחד מהפיזיקאים בעולם לא סובר שהעולם קדמון. לא קיים, למה? כי קיבלנו הוכחה, ברגע שקיבלנו הוכחה, נפטרה הבעיה. לגבי תורה מן השמיים, לגבי כל הדברים האלה של אמונה, עדיין רוב העולם לא מסכים. זאת אומרת, רוב העולם חולק עליהם. רוב העולם לא מקבל אותם. מה זה אומר? זה לא אומר רק שרוב העולם טיפש. אני לא רוצה להגיד את זה. זה אומר שפשוט לא, אין לנו הוכחה. אין לנו הוכחה בגלל סיבה אחת גם. אתה לא אמור להאמין רק בגלל שנתנו לך הוכחה. תמיד היהדות מקשרת בין הדת לנישואים. למה? אתה לא מתחתן עם אשתך בגלל שהוכיחו לך מדעית שזו אשתך. אתה מתחתן איתה בגלל הרגש. אותו דבר צריך להיות, הדת צריכה להיות. אתה מחובר לדת בגלל הרגש, לא רק בגלל שהוכיחו לך מדעית שזה כך. זאת אומרת, לא אמורה להיות הוכחה בכלל מדעית לתורה מן השמיים. כל הדברים האלה בנויים יותר על רגש מאשר על שכל. ככה זה גם אמור להיות. אתה לא אמור לקיים את הדברים בגלל שמישהו מכריח אותך או בגלל שמישהו הוכיח לך. אתה אמור להתחבר אליהם, להרגיש אותם. וזה הדבר היפה שיש לנו בדת. אם אתה לא יודע להרגיש את זה, אתה גם לא תוכל להעביר את זה על הילדים שלך. אז אין כאן משחק של הוכחות, אף פעם לא היה את הדברים האלה. מה שכן, אני אגיד משפט אחר. מעמד הר סיני זה המאורע ההיסטורי עם הכי הרבה הסתברויות, יותר מכל מעמד היסטורי אחר אי פעם בהיסטוריה. אני אפרט. אבל זה משפט שאפשר להגיד אותו. זאת אומרת, עוד הפעם, אני לא אומר הוכחה, אין לנו 100%, אבל גם בהינתן שאין לנו 100%, ה-90% שיש לנו הופכים להיות ה-100% שאנחנו צריכים כרגע. עכשיו, מה ההסתברויות? אז ניקח כמה הסתברויות, לא את כולם, אבל לפחות כמה הסתברויות מרכזיות, להראות שמתן תורה מבחינת אמות מידה היסטוריות, זה נכנס למאורע היסטורי שהיה, אוקיי? מבחינה הסתברותית. דבר ראשון, אני קורא לזה ההוכחה של ההסתברות של הפירמידה. כל העולם, כל הדתות בעולם וכל ההיסטוריה, בנויות תמיד על אדם אחד שהתחיל משהו ומשם זה צמח. הבן אדם האחד ראה משהו, סיפר, ואז משם נהיה זה. היהדות זו הדת היחידה בעולם, עד היום, כל ההיסטוריה, שטוענת שהדת שלה התחילה במאות אלפי אנשים לפחות. רגע, זה עדיין לא הסתברות של שום דבר, אז מה אם היא טוענת? היא יכולה לטעון מה שהיא רוצה. אבל לא, יש כאן משהו אחר. קודם כל, היא טוענת שהתחיל במאות אלפי אנשים. למה אף אחד, אף דת בעולם גם לא טענה את זה? למה הנצרות או האסלאם או הבודהיזם או לא משנה מי, לא אמרו גם, התחלנו במאות אלפי אנשים. מעמד הר סיני גם לנו היה. הפריחו אותם. למה? בגלל שאתה לא יכול להכניס להיסטוריה מאורע שהיה עם מאות אלפי אנשים, שלא היה. אין לך התכנות היסטורית להכניס מאורע. אתה יכול להגיד שאתה ראית כל מיני דברים. אני גם יכול להגיד שראיתי כל מיני דברים. אף אחד לא יכול להפריח אותי. אז אף אחד גם לא יכול לאמת את זה. אבל להכניס להיסטוריה מעמד של מאות אלפי אנשים, ושמישהו ידבר עליו, זה לא קרה עד היום. עכשיו, מישהו אמר לי פעם אחת, דיברתי, אמר לי, זה לא נכון. כי הדת של קרישנה, הרי קרישנה וזה, גם מתחיל באיזה דיאלוג, בבגואטיקה זה מובא, זה מתחיל בדיאלוג של הנסיך ארג'ונה עם קרישנה מול מיליוני אנשים. זאת אומרת לי, הנה יש פה עוד דת של מיליוני אנשים. כאילו, ומה קרה אחר כך? היה את הדיאלוג. מה הסיפור ממשיך? שכולם מתו. אז איך אנחנו יודעים מהסיפור הזה? איך אנחנו יודעים מהסיפור הזה? אז כתוב בסיפור. שאחרי זה הנסיך ארג'ונה התגלה וסיפר את הסיפור הזה, שהיו מיליוני אנשים. זאת אומרת, אין לך מיליוני אנשים.
שלך עוד פעם סיפור שמבוסס על אדם אחד. ככה גם השבטים של אסור וככה כל מאורע היסטורי בעולם של כל דת אי פעם בהיסטוריה מבוססת רק על אדם אחד. היהדות היא הדת היחידה שמבוססת על מאות אלפי אנשים. ולא רק שהיא מבוססת על מאות אלפי אנשים, שהפסוק עצמו בתורה אומר שתבדוק ענייה כדבר הזה, מתחילת השמיים ועד סוף הזה, האם היה עוד עם ששמע את כל אלוקים מדבר אליו, ואיך ממשיך הפסוק? ויחי, לא שהם מתו כמו הקרישנו, שהם נשארו חיים. יש לך עוד אחד כזה בהיסטוריה? אין לך. עכשיו, התורה גם לוקחת סיכון באיזשהו מושג מסוים, שאף אחד לא יטען את זה, ובאמת עד היום, עברו כבר אלפי שנים, עד היום, אף דת בעולם לא טענה את זה. עכשיו, יותר מזה, מישהו יודע מתי היה התאריך של ההתגלות הראשונה של משה בסנה עם אלוקים? הערבים עשו מזה חג, כולם עושים מזה חג. ההתגלות הראשונה של הנביא עם האלוקים, בסנה. מישהו יודע באיזה תאריך בחודש זה היה? למה לא עשינו מזה חג? מסיבה פשוטה. כי לא יודעים. לא, ולמה אנחנו לא יודעים? מסיבה פשוטה. אנחנו לא עושים חגים שמבוססים על אדם אחד. אתה מבין? זה לא מעניין אותם. זה שמשה היה בסנה עם אלוקים זה נחמד מאוד. ואנחנו מאמינים כי זה כתוב, אבל אנחנו לא מבססים על זה שום דבר. אין לנו שום חג שיוצא מהדבר הזה. כי מה שמבוסס על אדם אחד לא נכנס להיסטוריה שלנו כמשהו שמבסס משהו. זה מבוסס על אדם אחד, וזה נחמד. אבל זה לא הופך למשהו שיכול להוציא לך משהו. אז כל החגים שלנו הם עדות. הם עדות שמבוססת על מאות אלפי אנשים. כל חג, סוכות, פסח. ודאי. אז הכל בנוי, והגעת לבינך. הכל בנוי, הכל בנוי. זו על ההיסטוריה, כל הזמן. הכל בנוי על אותו דבר. אבל יש פה הסתברות לוגית, זה מה שאני רוצה לדבר. אני לא רוצה לדבר עכשיו רק על הפן הדתי. אני מדבר גם על הפן הלוגי שפה. יש כאן לוגיקה כפולה. מצד אחד, אתה מבסס על מאות אלפי אנשים, ששום דת בעולם עד היום לא ביססה את עצמה על יותר מאדם אחד. והשאלה היא גם למה היא לא עשתה את זה. אם זה כל כך הוכחה טובה, אז תגיד גם אתה, תשקר. אם היהדות שיקרה שהיה מאות אלפי אנשים, ובאמת בהר סיני היה רק איש אחד. אז למה שום דת גם לא עשתה את השקר הזה? כי מסתבר שאתה לא יכול לשקר בהיסטוריה למאות אלפי אנשים. זאת אומרת, אתה לא יכול להכניס שקר של מאות אלפי אנשים להיסטוריה. אתה יכול להכניס שקר של איש אחד. זה אני יכול להכניס גם היום. אבל להכניס היום שקר של מאות אלפי אנשים, זה לא נכנס. זה פשוט לא נכנס. ולכן שום דת לא עשתה את זה. ועכשיו, המעטפת של ההסתברות הזאת, שהתורה עצמה כותבת את זה, והתורה עצמה מבטיחה לך שאף אחד לא יטען את זה, ובאמת עד היום הפכה לא טען את זה. אז זה הסתברות מספר אחד, שמאורע של הר סיני, יש בו משהו מעניין מבחינת אמת מידה של בדיקה היסטורית, שהוא עומד בזה. זה דבר אחד. דבר שני, אם אני עכשיו, שאלת אותי אתמול, ברגע שאמרתי שהדת היא מדברת על הלמה, מתי שהמדע מדבר על המה, אז אמרת לי, מי אמר שהלמה שלכם נכון? אז שתי תשובות בדבר. תשובה ראשונה, אם אני עושה שופינג דתי, נגיד אני אין לי דת, אני הולך לעשות שופינג, אני הולך לקנות דת. אז למה אני רוצה לקנות דת? כי כבר הוכחתי אתמול שיש לי התחלה של היקום, של משהו רוחני, תקרא לו אנרגיה, תקרא לו אלוקים, תקרא לו איך שאתה רוצה, אז אני צריך קשר לאלוקים הזה, אם אני פה בעולם הזה, אם ישים אותך במלון חינם, הדבר הראשון שתשאל, מתי אני משלם על זה? כמה זה עולה לי? אז אני רוצה קשר עם האלוקים הזה, אז אני הולך לקנות דת, שלדעתי מציע את הכי הרבה הסתברויות שיש לה קשר עם האלוקים הזה. אז לדתות של המזרח אני לא אלך בכלל. למה? מסיבה פשוטה, שהם עצמם אומרים שאין להם קשר לשום אלוקים. הבודהיזם, ההינדואיזם, התאואיזם, הקונפוציזם, כל הדתות האלה, הן לא דתות תאיסטיות. הן דתות שמבוססות על דרמות, על דרך חיים, אוקיי? דרך חיים של להגיע לנירוונה, דרך מה שבודה עשה, שזה נחמד מאוד. יכול לקחת מזה מסרים, אין לי בעיה. אוקיי? יש לך כל מיני חכמים, סינים עתיקים שאומרים דברים מאוד יפים ומשפטים שנכנסו להוגיות מזל. וזה בסדר גמור. אין לנו שום בעיה עם זה. אבל הם עצמם אומרים שאין להם קשר לאלוקים. זה לא דת תאיסטית. אז אני כן מחפש קשר לאלוקים. אני לא מחפש רק דרמה איך לחיות. אוקיי? אני יכול ללכת לאיזה סטואי עתיק, אני יכול ללכת גם לרבי נחמן מברסלב. תבין, אני יכול גם ללכת סתם לאיזה כל בן אדם חכם. אבל זה לא מה שאני מחפש כרגע. אני לא חפש עכשיו 12 כללים לחיים של פירטסון או של המועדון 5 בבוקר. אני מחפש קשר לאלוקים. אז כל דתות המזרח אתה מוריד מפה.
לא בגלל שהן לא נכונות או כן נכונות, זה לא משנה בכלל. זה פשוט בגלל שהן עצמן טוענות שאין לנו קשר עם אלוקים. אז מה, עם מה נשארתי? נשארתי עם הנצרות, האסלאם והיהדות, נכון? אולי קצת פסיקים, אולי קצת מנדאים, אבל זה לא, לא, לא קשור כל כך. אבל זה הדתות שנשארתי. אז אני, מתוך שלושתם, אני חייב לבחור מה מציע לי הכי הרבה הסתברויות. אז קודם כל, מאוד מעניין, שאם אתה שואל את הנצרות, מי הדת הנכונה, מה היא תגיד לך? ולמה היא תגיד לך את זה? כי היא כותבת את זה. כי ישו בעצמו, בדרשה על הר, זה מובא בברית החדשה, במתי 5, בפרק 5. ישו עצמו אומר, אני לא הגעתי לבטל אפילו אות או תג אחד מהתורה. הוא מדבר על התורה, לא היה עדיין ברית חדשה, כולם מסכימים. היה רק את התורה שלנו. הוא אומר, קטון יקרא במלכות שמיים, יעברו השמיים והארץ, אם מישהו יבטל תג או אות בתורה. אתה מבין? קטון יקרא במלכות שמיים. אני לא רוצה להיקרא קטון. בעצמו ביטל אחרי זה. אה? הוא לא ביטל כלום. הוא התיר לה... הוא התיר... לא, כל מיני... היה שם כל מיני סיפורים. ללכות שיבולים. כן, היה שם, כי הוא אמר, האדם הוא אדון השבת, אבל גם זה נתון במחלוקת. אם הוא אמר את זה, או התלמידים שלו אחר כך, או פאולו, או שאול התרסי, שאול התרסי, או פטרו, מה שסיפרתי אתמול. אבל זה לא משנה כרגע הנקודה הזאת, אבל הוא קודם כל אמר שמה שלנו זה נכון. אז הוא אומר לי, אם אני מגיע אליו לקנות דת, אז מה הוא אומר לי? אני תלך אליו. למה התורה הזאת של היהדות בטוח נכונה? אוקיי? ולא רק זה, יותר מזה. אם הוא עצמו היום יגיע לעולם, את מי הוא יזהה בתור תלמידים שלו? את היהודים, הרבה יותר מהר. למה? כי הוא היה לו ברית מילה, כי הוא שמר שבת, או אחרי זה, מה שקרה אחר כך, זה עוד סיפור, היה לו פסח. כל הדברים האלה, הוא אמר שאסור לבטל. אז מבחינת הנצרות, היהדות היא ודאי, ודאי נכונה. הם טוענים שגם הם נכונים, בסדר. שהיהודים סילפו, בסדר. אבל הם ודאי, היהדות ודאי נכונה, והיה לקשר עם אלוקים. יפה. שאלת האסלאם, בסורה 109, הוא כותב מפורש. אם יש לך ספק בדבר מה, ממה שהורד לך, תשאל את העם הספר, את היהודים, שהם קיבלו את זה לפניך. מפורש, כן. קוראן מפורש, מה שנקרא. לא אני ממציא. גמרא מפורשת. לא אני ממציא. אה? חמאס לא ממציא. תשמע, גם אתה יודע שבשלושה מקומות מוזכר בקוראן שהארץ ישראל של עם ישראל. מוזכרים בני ישראל 64 פעמים בקוראן, הפלסטינאים אפס. לך תסביר את זה אבל לאנשים, זה לא מעניין. הנה, עכשיו כתבתי, עכשיו כתבתי בטוויטר, תראה, עכשיו כתבתי בטוויטר, שאם לפי כל הרדיקלים האלה, אסמאעיל הנייה הלך לגן עדן והוא שהיד נייה, והוא עכשיו הולך לחגוג עם ה-72 בתולות, או בתולה בת 72, לא משנה מה הסיפור שם, אז למה אתם רוצים לנקום מהיהודים? למה אתם רוצים עכשיו לנקום בישראל? אם ישראל גרמה לו לקבל את כל השכר הגדול הזה. או שאתם לא מאמינים בזה. אחד מהשתיים, יש פה סתירה עצמית. הולך לפגוש ונעשה קודם. אז בסדר, אנחנו עזרנו לך. אנחנו עזרנו לך. מה הבעיה פה? אם השהיד זה, איך קוראים לזה? זה המעלה הכי גדולה, אז אנחנו עזרנו לך. אז זה לא משנה. אז גם האסלאם וגם הנצרות, טוענים ומסכימים שהיהדות כן קיבלה את מעמד הר סיני. הם מזכירים והם מאמינים בהר סיני, הם מאמינים בנבי מוסא, הם מאמינים בו, הם מאמינים שהוא חלק. בוודאי. אוקיי? אז הם מאמינים בזה. מה זה אומר לי? שאם כולם אומרים שהיהדות ודאי נכונה, מבחינה הסתברותית, אני אלך לשם. זה סתם הסתברות, הסתברות לוגית. הסתברות לוגית, יותר ללכת לשם. באותו נשימה, הם טוענים שהאלוקים שלהם... לא, הם טוענים ש... עוד הפעם. אם אלוקים, אתה מאמין בהר סיני שניתן במאות אלפי אנשים, שגם הקוראן וגם הנצרות מאמינה בזה. ואז אתה אומר שאלוקים אמר שסילפנו ולכן הוא הגיע למוחמד והוא אמר לו משהו אחר. או שהוא הגיע לישו ואמר לו משהו אחר. הם טוענים שאלוקים ביטל עליי. אז אני טוען שהוא הגיע אליי ועכשיו הוא אמר לי שהאסלאם שוב סילף ואז אני חדק. בסדר? אז אם זו הטענה, כי אם אלוקים, אתה מסכים שאלוקים נתן בפני מאות אלפי אנשים לעם אחד, ואז אתה אומר שהוא הלך לאיש אחד וביטל את זה, אז הוא הגיע אליי ואחרי זה ביטל את מה שנתן לך. באותה מידה, זאת אומרת, אתה לא יכול לדחות טענה של מאות אלפים מול אדם אחד. סתם, מבחינה, אגב, כך כל בית משפט בעולם, זה, יש פה מאות אלפים מול אחד, אז ודאי שהמאות אלפים מתאים את הקף, אין פה שאלה בכלל. עוד פעם, אני לא מדבר מהפן הדתי, אני מדבר סתם, מבחינת הזה. אז זה עוד הסתברות ש... הכל נכון. אתם באמת קיבלתם, אתם, זה תורה מן השמיים, נכונה, הכל זה. סילפתם. לא סילפתם.
בערבים אומרים, סליחה, תאתם, אלוקים עזב אותך. לא, זה הנוצרים. חטאתם היהודים, זה עזב אתכם, זה הנוצרים. המוסלמים אומרים שסילפנו, בקוראן עצמו גם, שהיהודים סילפו את הכתוב, ולכן אלוקים מאס בהם. כי הם סילפו את הכתוב. לא רק חטאו, לא עניין של חטא. חטא זה הם מפסידים את ארץ ישראל. אבל פה הם הפסידו את הברית. הם הפסידו את הברית בגלל שהם... אגב, יש שאלה מאוד מאוד מעניינת של רבי יצחק הרמה, שזו שאלה נפרדת, מה הופך אותנו ליהודים. כאילו, מה מחייב אותך כיהודי אם... זאת אומרת, היה ברית בהר סיני, שזה נחמד מאוד, אבל מבחינה הלכתית, מה הופך אותך ליהודי? למה אתה חייב לקיים את המצוות? הברית. שזה שאלה. אז איזה ברית? אתה לא היית שם. לא. עכשיו, היית בפוטנציאל. אה? אבות אבותינו היו שם. אבל זה לא מחייב אותך. מבחינה הלכתית, אתה לא יכול לחייב את הבן שלך עכשיו שיוולד עוד מעט, לחייב אותו בכל מיני דברים נחמדים. אבל זה הקדוש ברוך הוא חייב אותנו, גם הוא לא יכול לחייב. ככה, כי הכל עובד, תסתכל בגמרא, מכאן מודה רבה לאורייתא, שעד שבפורים לא קיבלו עליהם מרצון, אז היה טענה להגיד, שמע, אני קיבלתי את זה בכוח, בכפייה, זה לא נחשב. גם הקדוש ברוך הוא יש על זה הרבה, שהוא מקיים את התורה, זאת אומרת, הוא לא הולך נגד התורה של עצמו. לכן ביובל בני ישראל השתחררו ממצרים, יש על זה... חשבון שלם, ביובל ה-50, יובל כפול יובל, 2450, נכון שהשתחררנו קצת לפני, שזה עוד סיפור בפני עצמו. אבל בהרבה מאוד מקומות כתוב שהקדוש ברוך הוא כביכול מקיים את כלפינו לפחות. כן, והם רצו להוכיח מהפסוק, והבאתי לכם את הברית החדשה, שזה... כן, כתוב, כתוב, לא כברית אשר אתה, נכון, כי הברית התחדשה הרבה מאוד פעמים. אבל ברית זה גם מושג מאוד מאוד מעניין, זה לא רק... איך קוראים לזה? Agreement. חוק. כן, יש כאן איזה חיבור. חיבור של ברית. היהדות חידשה את המושג הזה של ברית בין אלוקים לאדם. זאת אומרת שהאלוקים הוא חלק מהברית, שזה סתם מושג מאוד מעניין בפני עצמו. אבל... תכף, זה שכלי, תורה מן השמיים? אני לא אומר, עוד פעם. יש מעמד הר סיני, מבחינה הסתברותית, הגיונית, יש לך הרבה הרבה סיבות להאמין שהדבר הזה באמת קרה, או שאתה יכול לפקפק בכל דבר היסטורי גם שקרה אתמול. זאת אומרת, אתה יכול לפקפק הכל. אגב, עוד כמה שנים יפקפקו בכל מה שקורה עכשיו גם. כי הבינה מלאכותית היום, אני יכול לדבר עכשיו, ואוטומטית זה מתורגם לסינית, וזה משודר בלייב מחר. אתה יודע, אתה יכול לשדר בלייב כאילו זה מחר. אני לפעמים נמצא באיזה מקום, ואז איזה רעיון באיזה מקום אחר עולה בלייב, שאומר לי, רגע, אתה לא שם, אתה לא פה, אתה לא... אנשים כבר מתבלבלים כבר עכשיו. אז תחשוב מה יקרה עוד כמה וגם שנים. וגם באמיתות של מי הבן אדם. ודאי. אתה יכול לקחת בן אדם שהוא אף פעם לא דיבר ואף פעם לא אמר, ולהכניס לו מילים אחרות לפה. ולהכניס לו טקסטים אחרים. ופשוט, ההבדל בין דמיון למציאות, בין שקר לאמת, הולך להתבלבל לגמרי. ואנחנו הולכים לאבד פה את הראש מכל הכיוונים. המעמד הר סיני עוד איכשהו מחזיק הסתברויות לוגיות, שאין כמעט בשום דבר היסטורי שקרה. איך אתה מוכיח? אגב, זה לא, עוד לא סיימתי, יש עוד הרבה הסתברות. איך אתה מוכיח לי שעקדת יצחק, עם אברהם אבינו, זה היה יצחק. הם טוענים זה היה ישמעאל. מצוין, הלוואי שזה היה ישמעאל קודם כל. אבל הם עושים... אתה צודק, היא דלתך. הם עושים מיוחד בשביל זה. אין בעיה, אני פעם הייתי באיזה דבית עם מוסלמי. אמרתי לו, תשמע, אין לי בעיה שתחשוב שזה ישמעאל, אני חושב שזה יצחק, ומחר מישהו יחשוב שזה אירון. אבל אני רוצה להגיד לך רק דבר אחד מכל העקדת יצחק הזה. הסיפור של העקדת יצחק זה לא את מי עקדו, זה את מי לא עקדו. כי הסיפור, כשהקדוש ברוך הוא מגיע לאברהם ואומר לו, תשחט את הבן שלך, אברהם לא מתווכח אפילו, למה? אברהם יודע להתווכח. כשאלוקים אומר לו, אני משמיד את סדום, מה הוא אומר לו? אולי יש 50, 45, 40, 30, מה אתה מתווכח? נכון, פה הוא התווכח. הוא לא הצליח, אגב, בסוף הכריבו את סדום, הוא לימד אותנו אבל להתווכח, כן? לעשות כל פעם אולי 40, 50, 30, אתה מבין? לימד אותנו את הדברים האלה. אבל... ישראל חייבים להוריד אותך. חייבים להוריד, משם זה הגיע. אבל, למה אברהם לא מתווכח כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, תשחט הבן? למה הוא לא אומר לו, רגע, אולי אני לא אשחט אותו? אולי מחר, אולי ייתן לי עוד חודש איתו? למה הוא לא אומר לו? אתה יודע למה? כי כל העמים וכל התרבויות באותו זמן שחטו את הילדים שלהם. יש לנו עדויות מהמאיה בגואטמלה, מהאימבה באפריקה, מהאסטקים של מקסיקו, ממצ'ו פיצ'ו בפרו, ממסופוטמיה, מפפואה גינאה. בכל מקום בהיסטוריה אנחנו רואים
שעד לפני 3,500 שנה בערך, לפחות, שחטו, הקריבו את הילדים, ואני אגיד לך עוד יותר מזה, הכנענים היו, איך קוראים לזה? מענים אותם כדי שיורידו דמעות, כי הם חשבו שהדמעות יחזרו כגשם. הקרבה של הילדים זה היה האידיאל הכי פשוט בעולם. אתה יכול לראות את זה אגב בחוקים של חמורבי, מי שהרג ילד למישהו, מה היו עושים לו? היו הורגים את הילד שלו, לא אותו. למה לא אותו? כי ילד זה לא היה סובייקט אוטונומי, זה היה אובייקט של האדם. זאת אומרת, זה היה כמו, יש לך בקבוק מים, יש לך ילד. הילד זה היה, גם האישה אגב, זה היה חפץ. אז אתה הוצאת לי חפץ אחד, אני מוציא לך את אותו חפץ. זה היה הגישה. אז אנשים היו הורגים, מקריבים את הילדים שלהם, ולמה? כי הדת בעצם ביקשה מהם להקריב את הילדים, ולמה היא ביקשה? מסיבה מאוד פשוטה, ברגע שאתה מקריב את הילד, יש לך שתי אופציות. או לחזק את האמונה שלך בדת הזאת, למה? בשביל להצדיק את ההקרבה הזאת. או לצאת מטומטם, כי הקרבת סתם. אז בגלל שבן אדם לא רוצה לצאת מטומטם, מה הוא היה עושה? מחזק את האמונה שלו בדת, בשביל להצדיק את מה שהוא הקריב. למה בן אדם קונה לאשתו יהלום, ולמה אישה רוצה יהלום? כי לגבר יש שתי אופציות אחרי שהוא קנה יהלום. או לחזק את האהבה ואז להצדיק את ההוצאה, או לצאת מטומטם שהוא סתם מוציא כסף. אתה מבין? אז ברגע שאתה מוציא, מקריב מעצמך משהו, זה אוטומטית יוצר לך את הקשר הזה שמחזק לך עוד יותר את האמונה. ולכן הדתות פעם ביקשו מהאנשים להקריב את הכי יקר להם בשביל לחזק עוד יותר את האמונה. מה הקדוש ברוך הוא אומר לאברהם? תיקח את הבן שלך, תשחט אותו. מה אברהם אומר? בוודאי, כמו כולם. מתי אברהם מתחיל להתווכח? זה שאלוקים אומר לו, אל תשלח אתך אל הנער. ואז המדרש אומר, אברהם אומר לאלוקים, אולי אני אשחט לו קצת, אולי חלק, אולי קצת. קיבל שם הפן. למה אז הוא מתחיל להתווכח? כי אברהם כן רוצה לעשות את זה, כי כולם עושים. ואז אלוקים אומר לו, לא, אתה לא מבין. אני אמרתי לך לעשות את זה בשביל לא לעשות את זה, בשביל שכל העולם ישמע שאני לא רוצה שתשחט את הילד שלך בשביל זה. הילד שלך הוא ברשותך, הוא לא שלך. אגב, יש דעות לפי הרמב"ם מורה נבוכים, לכן היולדת מביאה קורבן חטאת, במידה מסוימת לזכור את הקורבן שהביא אברהם, ולזכור שהילד, אמנם כל המאמצים שהיא עשתה, הוא עדיין לא שלה. היא לא יכולה להקריב אותו. היהדות היא הייתה ראשונה בהיסטוריה שאמרה את המילה, בצלם אלוקים עשה השם את האדם, שכל אדם, גבר, אישה, ילד, הוא בצלם אלוקים, יש שוויון פה, ואתה לא יכול לשחוט אותו. אתה לא יכול להרוג אף אחד בשביל הדת, ההפך. הדת מתבטלת מתי שיש פיקוח נפש. וזה בעצם בא להגיד לך שכל אדם הוא סובייקט אוטונומי בפני עצמו. אתה לא יכול לעשות איתו מה שאתה רוצה. זאת אומרת, בקטע הזה, יש כאן מסר לכל העולם, וזה מה שאמרתי לאותו ערבי, מה לא לעשות? לא להקריב את האנשים בשביל הדת שלך. אז אמרתי לו, גם אם אתה חושב שזה עקדת ישמעאל, אבל אל תשכח שבסוף לא עקדו. זאת אומרת, הרעיון היה לא לעקוד. הרעיון היה שכל העולם ישמע שאסור להרוג. שצריך לחיות, צריך להביא חיים, לא להרוג. לא להביא מוות. אני מסביר ששאר הדתות כן האמינו בדת שבאה מאדם אחד. מיליוני אנשים מהמפגרים. תראה, זה לא... איך הנצרות האמינה בן אדם שבכלל לא יפיץ ולא עשה, וזה רק 100 שנה אחר שהוא נפטר, או משנה כמה שנים, ובכלל לא. תראה, האנשים אנשים אוהבים סמכות. 1.8 מיליארד מוסלמים בכל העולם שמאמינים באסלאם, במוחמד, קוראים לכל העולם כופרים, מי שלא מאמין תראה, בן אדם צריך קודם כל להאמין במשהו, זה נותן לו, רוב האנשים צריכים להאמין במשהו. אז יש אחד שמאמין באלוקים, יש אחד שמאמין בכסף, יש אחד שמאמין במפלצת הספגטי, ויש אחד שמאמין בכל דבר אחר. זה לא משנה, כי בן אדם צריך להיאחז במשהו. בגלל שהוא צריך להיאחז במשהו, אז אתה רואה גם היום, אגב, ביפן המציאו דת השינטו, בגלל שהקיסר רצה לחזק את האחיזה שלו, הוא המציא דת, ואנשים האמונו בזה. ויש לך את, עכשיו בוונצואלה, את ניקולס מדורו, כן? הוא לא זכה, הוא הפסיד ב-70%. עכשיו, לפני חצי שעה, ארצות הברית הכריזה שהוא הפסיד בבחירות. אבל הוא אמר שהוא ניצח, הוא החליט שהוא ניצח. 51%, הוא עשה את האחוזים, זה יצא 109%, לא משנה, אוקיי? אבל הוא החליט שהוא ניצח. עכשיו יש מיליוני אנשים שטוענים שהוא ניצח, אבל הוא הפסיד. זה לא מעניין. הרבה אנשים, ברגע שיש סמכות, אגב, יש על זה כל מיני מחקרים, שברגע שיש סמכות, וזה מה שקרה לנאצים אגב גם, איך כל כך הרבה אנשים נהיו יותר גרועים מבהמות, והרגו,
ברמה מטורפת, אחרי מטורף, איך הם עשו כזה דבר. וזה מה שאייכמן טען בעצם, שהם מילאו פקודות. אבל מה, איך אתה אומרים מלא פקודות? כן, כי בן אדם הוא נתון לסמכות. שטיפת מוח, ראי ליטלר, ראי ליטלר. אבל זה לא רק שטיפת מוח. היו גם מושפלים. ההשפעה, אבל לא רק באותה תקופה, גם היום, גם היום, יש לך השפעה, אנשים מחפשים השפעה. קח את הדת הסנטיאולוגיה וקח כל דת אחרת שקמה, אנשים מחפשים להיחס במשהו. וכל פעם זה משהו אחר. ולכן הדבר הזה זה לא שאנשים משוגעים. אנשים צריכים להיחס במשהו. לא, אין להם שום הוכחות. הם לא חפשים הוכחות. הם לא חפשים הוכחות. להיחס באיזה משהו, לוגיות, הסתברויות. אין לך שום דבר להיחס בו. סתם. גם אנשים שלא אוחזים בכלום, הם אוחזים במשהו. זאת אומרת, אני אתן לך דוגמה. קח לך אפילו קומוניסט שהוא אפס דת, אנטי דת, אבל הוא מאמין בקומוניזם. הקומוניזם בשבילו זה דת, גם אם הוא לא יקרא לזה. ואם לא בקומוניזם, אז הוא מאמין בכדורגל, אז בשבילו הכדורגל זה דת. הוא חייב, מישהו חייב להיחס במשהו. אתה בחיים שלך תמיד, ההומו סאפיינס תמיד חייב סיפור. תמיד חייב סיפור. ובעולם ההיסטורי הסיפורים תמיד התחלפו. כל פעם זה היה סיפור אחר, בסופו של דבר האנושות מאמינה בסיפורים. וזה הסיפור שלנו. אז כל אחד בסיפור שלו, אנחנו מאמינים בסיפור של מתן תורה, ושל זה וזה, וכל הדברים שאמרו לנו. והנוצרים מאמינים בזה, והמוסלמים מאמינים בזה. ותן לי כל בן אדם בעולם, אני אגיד לך במה הוא מאמין, באיזה סיפור. אבל יש לו סיפור. אין אחד שלו. זה כדורגל, זה הדת שלו. ודאי. מה זה כדורגל? זה כדורגל. מה זה דת? מה זה דת? מה זה דת? אז יש את המילה היוונית העתיקה שזה אוסף של חוקים. אבל זה לא רק אוסף של חוקים. כי גם כדורגל זה אוסף של חוקים. כמות אנשים שמאמינים במשהו זה משנה. לא. בכלל לא. מיליוני אנשים. מיליארדי גם, זה לא משנה. עוד פעם, כל בן אדם צריך להאמין בסיפור. ברגע שיש סיפור טוב, אנשים יכולים להאמין לו. What's his story? וודאי. עכשיו, אם אתה אומר, אני לא מאמין בכלום, אז הוא... אין כזה דבר לא מאמין בכלום, כי כל בן אדם שהוא בהיסטוריה, יש לו סיפור שהוא מאמין בו. אדם שמגדיר את עצמו בתור אתאיסט. גם אתאיסט מאמין בסיפור אחר, אז הוא מאמין בסיפור קפיטליסט, הוא מאמין בסיפור של קומוניסט, הוא מאמין באיזשהו סיפור של... תן לי איזה אתאיסט מסוים, מה הוא עושה בחיים, מה שהוא מאמין בו. אז הוא מאמין בכסף, הוא מאמין בשוק חופשי, במה שהוא מאמין. שמאלני תל אביבי. גם שמאלני תל אביבי מאמין בערך הליברליזם. והליברליזם זה סיפור, כי זה סיפור שבעצם מדבר שכל בן אדם יש לו זכויות, וכל בן אדם הוא סובייקט אוטונומי, וכל בן אדם יש לו... הליברליזם זה סוג של דעת, ודאי. זה אמונה, זה אמונה. בלי אמונה בסט ערכים, אתה לא יכול להגיע. אגב, גם החילוניות זה דעת. גם החילוניות זה ערך. לא משנה. זה הרבה יותר קשה. ודאי, גם זה יותר יקר. כמה עולה לך את רוב? לעומת זאת, כמה עולה לך? אתה מבין? אין מה לעשות. אבל אמרו להיות חופשי בארצה. לא, אבל לא... חופשי מכלום. חופשי, זה לא חופשי מכלום. לא אלוקים, לא מצפון. לא חופשי מכלום. לא כיפור, לא כשרות, מכלום. אני שותה רק מים, סליחה. אבל זה לא... גם אני אמת, אבל אין. לא, אין בעיה. זה לא חופשי מכלום. כל בן אדם חייב להאמין באיזשהו סיפור. שנייה, אם אין לך סיפור, אתה לא זז. אגב, גם מתן תורה, בעצם זה דת, להאמין שכל כך הרבה אנשים חייבו את עצמם בכל כך הרבה חיובים, זה גם סוג של הסתברות. הם לא היו יוצאים למדבר וסתם מאמינים באיזה משהו. כמה תורה חוזרת, שלא תשכח מה שלא רואה, אני חייב תשכח. זה לא דת קלה. היהדות היא דת קשה, היא מסובכת, ואף על פי כן אנשים, זאת אומרת, העבירו אותה. יש כאן סוג של הסתברות. אגב, יש את הסיפור גם על בן גוריון, על המסורת. יש לנו מסורת גם, עזוב מה היה בדיוק, איך אמר ההוא אותו פוליטיקאי. זה לא קרה, ואם קרה, אז מה קרה? לא, נכון, אז מה הוא אמר? הוא אמר, תדבר על מי פלאוור, כן? על האונייה שהגיעה לארצות הברית. הוא אומר, כמה אנשים היום בארצות הברית, תיקח ילדים, כמה מהם יודעים לענות על השאלות, כמה זמן היה המסע, מי היה קברניט, מה הם אכלו במשך המסע, מאיפה לאיפה. רוב האנשים לא ידעו לענות לך על זה. לעומת זאת, שאל כל ילד, כמה זמן לקח המסע ממצרים לישראל, כולם יודעים 40 שנה. מה אכלו, כולם יודעים שזה מנה. כולם מכירים את משה רבנו. כולם, תבין, יש כאן ערך של מסורת גם, אתה לא יכול להכחיש. אתה לא יכול להכחיש שמצאו את כתר ארם צובא ואת מגילות ים המלח, שזה בעצם התנ"ך, ואת התנ"ך שלנו, ואין כמעט שום הבדלים. וזה אותו דבר. אין שינוי במהות, ולדעתי זה אחת ההסתברויות הכי יפות ביהדות, בלי לדבר נגד דת אחרת, אבל אם תיקח את המהות של ההתחלה של הנצרות, או את המהות של ההתחלה של האסלאם, ותקשר את זה למה שקורה להם היום, אין קשר בכלל, בכלל. אין קשר בכלל. לעומת זאת ביהדות, התפילין נשארו אותם תפילין, השבת נשארה אותה שבת, הכשרות נשארה פחות או יותר אותה כשרות, יש דקויות, יש מנהגים, ודאי, יש מנהגים שונים, אבל המהות,
תלך היום לאוסטרליה, לדרום אפריקה, תיכנס לבית הכנסת, ותגיע לאותה יהדות. לאותו דבר. למה שהיה לפני 2,000 שנה, למה שהיו לפני 3,000 שנה. סונים ושיעים, אבל... לא רק סונים ושיעים, גם ההלכות עצמם, אפילו קח לך אחד מהעמודים שלהם, כן, הג'יהאד. ג'יהאד בערבית זה בכלל לא מלחמה, זה מאמץ, איך זה נהיה מלחמה. זאת אומרת, תראה, כל הדברים האלה התהפכו בכלל. עכשיו, גם טוב ורע, למשל באסלאם, זה לא מושג מוחלט. זה תלוי במוחמד. אם מוחמד עשה זה טוב, אם מוחמד לא עשה זה רע. אז גם אם מותר לך לשקר, כי מוחמד שיקר, מותר לך לעצון. לא, באמת. כי הכל תלוי בו. זאת אומרת, אבל מצד אחד, מה שהוא עשה ומה שהדת היום, יש הרבה מאוד הבדלים, אין מהות אחת שנשארה. אבל לוגית, אתה בוחר ביהדות ולא בוחר בחילוניות, לוגית. או, רגע. אחרות, רגע, אוקיי, אז זהו, אז תעזוב את הדתות אחרות. היום העולם הוא, יפה. אנחנו במאה 21, אנחנו לא בלפני שמתי. יפה, אז יפה, עכשיו זה שאלה אחרת. אין בעיה. מדהים. היהדות לוקחת אותך 3,000 אחורה לעולם מנוון, סליחה, אני עושה את זה לצורך הדיון. לא, לא, אין בעיה. שאין לו שום קשר למציאות. אז אני אגיד לך אחרת. שכני אוהלים. יפה. בסדר? אני אגיד לך משפט אחר. אני אגיד לך משפט אחר, שאמר יובל הררי. יש לו קורס להיסטוריה. שאלו אותו, למה אתה לא מדבר על היהדות? אז מה הוא אמר? היהדות לא תרמה כלום בעבר, ובטח לא תתרום כלום בעתיד, ולכן אין צורך לדבר עליה יותר מדי. זה מה שהוא אמר. ואז קמו לו אנשים בתוך הקורס, חילונים אגב גם, ואמרו לו, מה פתאום? פרס נובל, פה, תרמנו, עגבניה צ'רי, לא יודע, כל אחד זרק משהו אחר. ואז הוא טען ואמר, הוא טען טענה נכונה. הוא אומר, זה נכון? מה הקשר בין זה ליד? אגב, עד המאה ה-18, יש מחקר שעשה אחד, לא זוכר איך קוראים לו בדיוק, אחד פורד, לא פורד, פירד, משהו כזה, עשה מחקר, לא פורד, עשה מחקר של כל התורמים למדע בעולם, ברשימה שלו לא היה כמעט יהודים לפני המאה ה-18. ברור. אף אחד לא תרם כמעט, שום יהודי כמעט לא תרם לעולם. אז כל האלה שתרמו לעולם, רובם בכלל לא היו דתיים. אז אין איזה קשר יש להם ליהדות. עכשיו, אתה רוצה לדבר על איינשטיין או על אימא של איינשטיין? אז הוא אמר, אבל בלי אימא של איינשטיין לא היה איינשטיין, אז בוא נדבר רק על אימא של איינשטיין. אז זה לא נכון. אז הוא אומר, אז גם לא נדבר על היהדות, כי היהדות זה כמו אימא של איינשטיין. יפה? בלי היהדות לא היה לך את פרויד ואת איינשטיין. בסדר. אז דבר על האימא של איינשטיין, אין צורך בזה, נכון? זה לא מעניין יותר מדי. אתה יכול לדבר עליה דקה, אבל לא יותר. אז זה מה שהוא טען. אז על הטענה הזאת, אני רוצה להגיד לך, קודם כל, את המשפט הידוע. החלק הראשון לא נכון, והחלק השני לא יהיה. מכיר את המשפט הזה? לא. אז זה משפט שנתניהו אמר מעל בימת הכנסת, שאחמד טיבי נראה לי, אמר לו, לא, עזמי, לא עזמי בשאר, איך קוראים לערבי השלישי? שהוא עשה ככה. איך קוראים לה, זה עוד אחד מהחברי כנסת הערבים שהיו שם. אז הוא אמר לו, אנחנו היינו פה לפניכם, ואנחנו נהיה פה גם אחריכם. נתניהו עלה לדוכן ואמר לו, החלק הראשון לא היה, והחלק השני לא יהיה. אוקיי? נכון. אז אני גם אומר את זה על המשפט של יובל הררי, החלק הראשון לא היה, ולא נכון, והחלק השני לא יהיה. ולמה? אני אפרר. מה היהדות תרמה לעולם בעבר? מה זאת אומרת? תן לי דבר אחד. מה זאת אומרת? תן לי דבר אחד. מהגמרא כתוב. אל תגיד לי חכמי הגמרא. מה היהדות תרמה לעולם? נקודה. תן לי, תתחיל לפרט. עם הספר בזמן שכל שעה... מה עם הספר? מה הם תרם? ספר תרמו מלא ספרים. אבל עשרת הדיברות. עשרת הדיברות, מה היה שם? לא תרצח, ידעו את זה עוד לפני זה. 400-500 שנה לפני זה, חמורבי, אורנמו, אשנונה, בסין, גם ידעו, כבד את אביך ואת אמך ואהבת לרעך כמוך. אז אמרו, קראו לזה אחרת, אבל היה את כל הדברים האלה. לא תגנוב, לא תרצח, כל הדברים האלה ידעו. הם לא חידשו שום דבר. עשרת הדיברות, מה החידוש? להאמין באל אחד. מה המתנה בזה? זה רק הביא בלגן לעולם. תראה מה קורה. איך המשמעות לחיים. אבל רגע, מתי שהיו מלא אלים, לא היה תחרות? מלא אלים, אין בעיה. ברגע שעשית אל אחד, תראה מה קרה בין הנצרות, אסלאם, יהדות, תראה כמה דם נשפך בגלל אל אחד. אז המונותאיזם זה לא בהכרח מתנה לעולם. אולי כן, ניגע בזה עוד שנייה. אבל לכאורה זה רק נזק. זה רק הביא תחרות לעולם. היה עדיף שכל אחד יהיה לו 500 אלים. ואז הכל טוב. אתה מאמין ב-499, בסדר. אין בעיה. אבל ברגע שיש רק אחד, אז הוויכוחים גדולים. כל הוויכוחים, אגב, אני טוען שכל האנטישמיות כמעט הגיעה בגלל הסיבה הזאת. בגלל שברגע שכולם נלחמים על מקום ראשון אחד, רוצים כולם את מדליית הזהב, אז ברגע שיש שם את היהודים, הם רוצים להעיף אותם. כי זה מאיים עליהם תיאולוגית. זה התיאוריה של הרימפלס, או התיאוריה של ההחלפה של הנצרות אגב. הנצרות הקתולית שנאת היהודים ורצה להרוג אותם תמיד בגלל תיאוריית ההחלפה. בגלל שהם טענו שהם הגיעו להחליף את היהודים. אז כל עוד היהודים פה, זה מאיים עליי.
אגב, גם המוסלמים היום שונאים את הציונים, שונאים כביכול את ישראל, כי ישראל, אתה יכול להיות מתחת האסלאם, בדר אל איסלאם, אתה לא יכול להיות מעל האסלאם, כשלטון. זה איום תיאולוגי. אז אנחנו חייבים למחוק אותך. אם אתה תהיה דתי, יש להם פחות בעיה. אין להם בעיה, אין להם בעיה שתגור באיראן. היהודים באיראן גרים מאוד טובים עם האיראנים. נכון. אין להם בעיה איתם. למה עד 48 רוב הזמן חיינו מאוד טובים עם הערבים. גם במרוקו. בכל ההיסטוריה. אבא שלי נולד בטוניס, למשל. חיים דבש. אוקיי? למה? כי יש להם בעיה שהיהודי או הנוצרי, אגב, יהיה מעליהם. מתחתם אין בעיה. הוא משלם את הג'יזיה הזאת והוא נהיה דימי והכל בסדר. אין בעיה, מבחינה תיאולוגית לאסלאם. אבל מה? כל עוד אתה שם עכשיו שלטון עליי, זה כבר מאיים עליי. אז אני מגיע להעיף אותך. למה? כי עוד הפעם, אנחנו נלחמים על אותו אל. אז המונותאיזם זה לא מתנה. מה עוד מתנה של היהדות? זהו, נגמר לכם. אמונה. איזה אמונה? קדוש ברוך. עוד הפעם, אמרתי לך שזה רק בלגן הביא. בוא תגיד. אבל זה מה שזה. לא, אבל תראה, באותה תקופה, עם ישראל היה עם הספר, הם שחטו חזירים והשתחוו לאבנים. נו, ואז מה זה? ומה זה נתן? היינו חינוך, תרבות, ערכים. איזה במצרים היינו עם של עבדים עובדי עבודה זרה? אבל תרבות, ערכים, חינוך, ילדים, זוגיות, משפחה, כל הסדר בתא המשפחתי, שאין שום בשום דת. למה? היה לך? גם ביהדות, בלי עין הרע. אני לא יודע אם בלי עין הרע, אבל... רגע, אני רוצה שתגידו גם דברים. אני סקרן, לא נראה לי שיצא. אה? אני סקרן, לא נראה לי שיצא. זה בשבת אתה תשמע. אני אגיד לך את זה במהירות, כמה נקודות שלדעתי כל בן אדם, עכשיו עוד הפעם, אני לא מדבר מהפן הדתי. אני תמיד אומר לדעתי כדי שלא תחשוב שאני מגיע לייצג פה את האמת האבסולוטית. אז אתה יכול לדחות גם את דבריי ולחלוק עליהם, אתה מבין? לכן אני אומר לדעתי. אתה לא עכשיו המצאתי את הגלגל. הדברים נתונים למחלוקת ולשינויים, אוקיי? אבל ככה אני חושב. אבל אני חושב ככה לא רק מבחינה דתית, אני חושב שכל בן אדם עם נקודת מבט אובייקטיבית לגמרי, יכול להבין את זה. למה? בוא נגיד לך. קודם כל בוא נגיד, מה שאמרתי קודם, הפסוק ששינה את העולם לדעתי, ולא רק לדעתי אגב, לדעת הרבה מאוד פילוסופים, ואפשר לראות את זה מגיע בהרבה מאוד מקומות, תומאס דה אקינו וכל מיני חבר'ה כאלה, שמדברים בצלם אלוקים עשה השם את האדם, הפסוק הזה, בגלל שני דברים שונים, הוא שינה את העולם. דבר ראשון, הוא הביא שוויון. את האדם, כל האדם, נברא בצלם אלוקים. למה זה חשוב? כי קח את אריסטו למשל, חכם היה? סוקרטס חכם היה? פלטון חכם היה? כל החכמים היוונים חכמים היו? מאוד מחזיקים מהם היום, נכון? אתה יודע שמי שיקרא את הכתבים שלהם, יראה שם דברים כל כך איומים שהיום שום בן אדם מתורבת לא יכול לחיות עם זה? אתה יודע שהם טענו, למשל אפלטון, שבאנשים הנעלים, אז אלוקים ערבב זהב, בפחותים יותר כסף ובעבדים אפר. ולכן עבד ימות תמיד עבד, והוא לא יוכל לצאת מהעבדות שלו. כי לשם כך הוא נולד. זאת אומרת, הם ראו בעבדים יצור נחות שלא יכול לעלות על עצמו. אגב, בכל המזרח עד היום יש לך את הקסטות, יש לך את השודרה, את שנולדו מהרגליים של האל, ואת הברמנה שנולדו מהפה של האל, אז קסטה אחת לא יכולה לעלות על קסטה שנייה. היה את הדלית, אם אתה מגן גנדי, שהם היו כאילו הטמאים, אסור לגוע בהם בכלל. היו קסטות, היו דרגות. אגב, גם הרומאים חילקו את זה לפטריטים ופבליים, וכל תרבות בהיסטוריה חילקה את האנשים. אגב, נשים היו מחוץ לתחום. שהיו הדמוקרטים באתונה, שהמציאו את הדמוקרטיה, זה היה בלי נשים. שארצות הברית עשתה את הצהרת העצמאות ב-1776, אמרו all the men, רק הגבר. האישה לא הייתה שם בכלל. נשים, בנות בכלל לא היה להם חינוך, לא היה להם כלום, כאילו הם היו מחוץ לתחום. אתה יודע מתי, מי הייתה המדינה הראשונה שהתחילה בכלל זכויות בחירה לנשים ומתי זה היה? ב-1896, ניו זילנד, אחרי זה שווייץ, אחרי זה אמריקה הלטינית ועוד מדינות. אתה מדבר על לפני קצת יותר מ-100 שנה, בפעם הראשונה בהיסטוריה, נתנו זכות בחירה לנשים. אז אומרים מדרת נשים של הדרך. נשים היו כלום ושום דבר בכל ההיסטוריה. ובכל ההיסטוריה היו מעמדות שונים, בכל ההיסטוריה. ראו אותם כמעמדות שונים. חמורבי, גם שהוא מדבר על החוקים שלו, חוקי חמורבי, הנעלים והנחמדים. יש הבדל, יש אם פגעת באיש נעלה, או אם פגעת באיש נחות, יש הבדל. ואם פגעת בעבד בכלל, אם הוצאת למישהו עין, לאיש נעלה, אז אתה משלם בעין. אם הוצאת לאיש נחות, אתה משלם הרבה פחות. יש אנשים נחותים, יש אנשים נעלים. מגיעה היהדות ואומרת, לא, בצלם אלוקים עשה השם את האדם, את כל האדם,
קודם כל, כל אחד יש לו צלם אלוקים. המושג הזה, אגב, שינה את כל העולם. גם הנצרות וגם כל הפילוסופים שהתבססו אחר כך על הליברליזם ועל כל הדברים והאמונות החשובות שהיום אנחנו מדברים עליהם ועל כל העקרונות והערכים, זה מגיע מהפסוק הזה. והם מצטטים אותו. תומאס פיין בשכל הישר ועוד הרבה מדברים על המושג הזה של בצלם אלוקים עשה שם את האדם. זאת אומרת, יש כאן חשיבות היסטורית, לא מבחינה יהודית ולא רק מבחינה דתית. מבחינה עולמית, שהיהדות בפעם הראשונה מדברת על שוויון, זה הפסוק הזה. שאף אחד עדיין לא דיבר על שוויון. מי שאמר לי, גם כהן לוי ישראל זה קסטה, לא, זה לא נכון. כי זה מעגל, זה לא היררכיה של אחד מעל השני. בגלל, בוא אני אגיד לך. רגע, עוד רגע נגיע לאיפה, מה אני מאמין, אבל כהן לוי ישראל, הכהן מקבל את הכסף ואת האחוזה שלו מהישראל, זאת אומרת, הוא תלוי בו גם, זה לא אחד מעל השני כמו בקסטון. אז אין כאן קסטון. אז זה דבר אחד ששינה את העולם. מה הדבר השני? בצלם אלוקים שינה, עשה השם את האדם. שכל הדתות והתרבויות העתיקות, וגם המדע אגב בוויוגנזה, בעצם האדם הגיע בטעות או בגלל מלחמות של אלים. פעם הראשונה בהיסטוריה מגיע הדת ואומרת שאלוקים ברא את האדם, כמו שאמרתי שהיהדות זה דת אנתרופוצנטרית, שהיא מעמידה את האדם במרכז ואלוקים מאמין בו. זאת אומרת, זה מה שהרב אמר מקודם, שנותן משמעות. בא ואומר לך, אתה לא פה בטעות, אתה פה כי אלוקים מאמין בך, ואתה חלק מאלוקים. זו אמירה שיש לה הרבה מאוד חשיבות למשמעות שעוד רגע ניגע בה. אז זה דבר אחד שהיהדות הביאה לעולם, שזה בעצם חולק לשניים, שזה שינה את העולם, את כל העולם. דבר אחד. דבר שני, שגם אגב תלוי שם זכויות אנשים והכל. אגב, חינוך ילדים. חינוך ילדים, זכור אותו האיש יהושע בן גמלא לטובה, שהוא ייסד בפעם הראשונה בהיסטוריה, בתי ספר מגיל 6 ו-7, שנכנסים ולומדים. לא היה את... נפוליאון אגב, אבל עשה את זה. אבל נפוליאון חי לפני ב-1789, ויהושע בן גמלא בסוף המאה הראשונה לספירה, אתה מדבר על לפני כמעט 1900 שנה, שאז לא היה לאף אחד בתי ספר. במזרח, אחר כך, בלי בנות, בלי זה, פה ילד וילדה, בתי ספר לכולם, חינוך חובה, לא היה את הדבר הזה, היום זה נורמלי, אבל אז זה לא היה. אגב, עבדים, בשביל לשחרר עבדים בארצות הברית היה צריך מלחמה, מלחמת אזרחים. עבדים היה בכל ההיסטוריה. הדת הראשונה שהכניסה לעבד יום חופשי, שבת, זה היה היהדות. ומה זה גרם? ברגע שהעבד הרגיש את החופש, הוא נלחם להשיג אותו. היהדות לא הפכה את העולם ברגע אחד למוסרי. למה לא? אם ניקח 4 תאריכים בהיסטוריה, אנחנו נבין את זה. 1642, 1776, 1789 ו-1917. זה 4 מהפכות ששינו את העולם המודרני. באנגליה, אחרי זה ארצות הברית, אחרי זה צרפת ואחרי זה רוסיה. השניים הראשונות הצליחו, השניים השניות הביאו רק דם וטרור בשנים שאחרי המהפכה. מה ההבדל? השניים הראשונות, האמריקאית, האנגלית והאמריקאית, התבססו הרבה מאוד על התנ"ך, אחרי הדפוס, אחרי ההדפסה של הזה. אגב, ארצות הברית רצו, אחד מההצהרות אז של האבות המייסדים היה לדבר בארצות הברית שפה רשמית עברית. זה הייתה, כן, תקרא על זה. כל הסמלים שלהם היו, של העם שחוצה והולך לעם הנבחר, וכל הדיבורים היו על העם הנבחר. ואגב, מרטין לותר קינג בערב לפני שהוא נרצח, הוא אמר, אנחנו נגיע לארץ המובטחת, אנחנו העם הנבחר. הם דיברו על זה. איינריך היינה אמר שהחירות מדברת בלשון עברי. ג'ון אדמס, שהיה הנשיא השני של ארצות הברית, הוא אמר, גם אם לא מאמינים באלוקים, חייבים להאמין ביהודים שהביאו את הרעיון של החירות לעולם. זאת אומרת, העם שיוצא ממצרים, העם של עבדים שמשתחרר, זה רעיונות מטורפים ששינו את העולם והביאו את הדברים האלה. אבל הרעיון הרבה יותר חשוב שהיהדות הביאה, זה לא רק מה מוסרי. היהדות לא המציאה את המוסר. היהדות המציאה דבר אחר, את האבולוציה של המוסר, את ההתפתחות של המוסר. מה זה אומר? אתה לא יכול לשנות את העולם ברגע אחד. אם אתה משנה את העולם ברגע אחד, כמו הרפורמה המשפטית שרצו לעשות משהו, עכשיו בלי להיכנס אם זה צודק או לא, רצו לעשות משהו מאוד מהיר, זה אף פעם לא הצליח. לכן צרפת ורוסיה, שנשענו על רעיונות מאוד יפים, ז'אק רוסו, קרל מרקס וכל מיני חבר'ה שהביאו רעיונות יפים, קומוניזם זה רעיון יפה, אמנציפציה זה רעיון יפה, אבל אתה רוצה לשנות את העולם ברגע אחד, אתה רק תייצר הרבה יותר ריאקציה והרבה יותר בלגן. לעומת זאת, ארצות הברית ואנגליה שהתבססו על מושגים מהתנ"ך, שמה? התנ"ך לא ביטל את העבדות. התנ"ך הכניס כל כך הרבה תנאים בשביל העבדות הזאת, שבסופו של דבר זה הפך את העבדות ללא כדאית. התנ"ך, אגב,
כל דין בתורה שתמצא, אני אמצא לך את האיזון שהתורה, בעצם אני קורא לזה ריסון הכוח. אני אתן דוגמה, בן סורר ומורה, מישהו אמר לי, מה יהדות אומרת להרוג את הילד? אמרתי לו, אתה לא מבין את, אתה לא מבין את הקונטקסט ההיסטורי בכלל. למה? כי באותו זמן, כל אחד הרג את, כמו שאמרתי מקודם, הילד היה אובייקט, אז אני הורג אותו. מגיע היהדות אומרת לך, אתה רוצה להרוג את הילד? אין בעיה. אבל תביא אותו לבדין, עם אשתך, עם אותו קול, עם אותו זה, עם אותו... לאט לאט הבן אדם נרגע. אישה סוטה, מישהו אומר לי, בונה, איזה דין פרימיטיבי. אמרתי לו, פרימיטיבי זה אתה, שאתה לא מבין את הקונטקסט ההיסטורי. כי פעם כל אחד היה הורג את האישה שלו בגלל כל סיבה שבאה לו לראש. אפילו הנרי השמיני וכל הסיפורים האחרים. היו הורגים על ימין ועל שמאל. מגיע היהדות, אומרת לך, אתה רוצה להרוג את אשתך? יאללה, בוא. אבל רגע, רגע, צריך לכתוב איזה מגילה לכבודה, בשבילה, למחוק אותה למים, תהליך כל כך ארוך, הבן אדם בסוף נרגע. המטרה של כל הדינים האלה זה בעצם להביא לריסון הכוח. בכל דבר שתיגע בו, אתה תראה כמה ריסון כוח. פעם מי שלא היה מאמין בדת, מה היו עושים? להורגים אותו, לא משנה באיזה דת. מגיעה התורה, אומרת, מה, אתה מחלל שבת, אתה רוצה להרוג, יאללה, תהרוג אותו, אין בעיה. אבל רגע, רגע, רגע. צריך התראה. אין בעיה, אני אעשה התראה. כן, אבל צריך שיהיה מילים מדויקות. אני אעשה מילים מדויקות. אבל צריך שהוא גם יענה לך איזה טקסט. אם הוא לא עונה לך את זה, אתה לא יכול להרוג אותו. עכשיו, אם הוא עונה, אז הוא רוצה להתאבד. למה אתה עונה? צריך שפרק זמן מסוים. כן, כל מיני תנאים. מה זה התנאים האלה? זה ריסון הכוח. בסופו של דבר, היהדות מרסנת את הכוח ומביאה לך אבולוציה של מוסר. כמו שאמרתי מקודם, עם הקורבנות אדם, מקורבנות אדם זה הפך לקורבנות של בהמות, ולעתיד לבוא, זה יהיה מה שהנביא אומר, משלמה פרים שפתנו. בעצם הרעיון היה, לפי הרמב״ם, לעבור שלבים ולהתקדם. אגב, אני חושב שגם זה חזון הצמחונות. הכשרות, חוקי הכשרות, זה בא להכביד עליך את האוכל הבשרי, שתאכל כמה שפחות בשר. בשביל שתגיע למצב שבסופו של דבר לא תצטרך את הדברים האלה. זאת אומרת, הכל מגיע בתהליך של הדרגתיות. וזה דבר שהיהדות הביאה לעולם את האבולוציה של המוסר. אז אם נסכם, אמרתי לאותו בן אדם, אם היום אתה מכבד את אשתך, כי היהדות הראשונה שדיברה על זכויות לנשים, שלא רק על שרה ועל הנביאות ומרים וכל הנביאות ששנו, כתובה שזה מסמך שלם של זכויות לאישה, שלא היה בשום מקום בתרבות היסטורית כזה מסמך, שהוא כל כולו זכויות של האישה. ולהגיד שבזכות נשים צדקניות יצאנו ממצרים, ולהגיד שבזכות האישה יש ברכה בבית, זה היו מושגים שלא היו קיימים. אם אתה היום מכבד את אשתך, והיום אתה לא מקריב את הילד המחונך שלך, אז אתה צריך להגיד תודה ליהדות, כי היא התחילה את כל התהליך הזה. אני מדבר מבחינה דתית, מבחינה היסטורית. אם אתה היסטוריון, אתה חייב להגיד תודה ליהדות שהתחילה את כל התהליכים האלה בעולם. אם העולם שלך היום נראה, יש לך הפרדת הרשויות של מונטסקיין, תודה רבה, משה רבנו אומר את אותם מילים. אז זה שאתה לא קראת את משה רבנו, זה בעיה שלך, לא בעיה שלך. זה שאתה לא יודע מה זה ריסון הכוח, וזה שאתה לא יודע את הסינתזיס של עגל והקומוניזם והקפיטליזם שמופיע בתורה, וההבדל בין אישה לגבר, וכל הדברים האלה שכבר כתובים. סלנו, עוד הפעם, אני לא מגיע מבחינה דתית. אני רק אומר, אם אתה לא יודע את כל הדברים האלה, ולא אומר תודה ליהדות שהתחילה את כל התהליכים האלה, ואתה לא מודע לכל התהליכים האלה בהיסטוריה, ואתה שופט באנקרוניזם את הטקסט המקראי לפי הקונטקסט ההיסטורי שלך היום, ולא לפי מה שהיה אז, אז אתה בור ועם הארץ, תסלח לי על המשפט. אבל זה מה שאתה. וכי אין עוד מילה אחרת. ושוב, אני אומר את זה מנקודת מבט אובייקטיבית לגמרי. זאת אומרת, תשפוט את זה מבחינה היסטורית. אל תשפוט את זה לפי אדם. אתה יכול להגיד סדר, זה הביא אותנו. אז קודם כל אתה אומר תודה, אתה אומר תודה. כן. יופי. אז אמרנו תודה על העבר, אז החלק הראשון לא נכון, הוא נכון, אז הוא נכון. החלק הראשון הבנו של המשפט. מצוין. עכשיו אנחנו בחלק השני. מסתכלים קדימה. מצוין. מצוין. עכשיו לחלק השני. החלק השני אומר ככה. אם דבר אחד לא יהיה רלוונטי בעולם, קרוב של העתיד, זה אתה, וכל משפחתך וכל החברים שלך. כולנו. למה? אנחנו יודעים, אנחנו לא צריכים לדבר יותר מדי. בינה מלאכותית, אלגוריתמים, כל מה שיש לנו היום, בעצם הופכים את האדם ליצור הכי מיותר עלי אדמות. ודאי. מה אני צריך לשלם למישהו שיעבוד 10 שעות ביום, יבקש חופש, יבקש הנחות, יבקש חלט, יבקש לא יודע מה, שם איזה מכונה, והיא עובדת לי את הכל הרבה יותר טוב. אינווידיה עכשיו, אנחנו יושבים, אמצע הלילה, באינווידיה, כל המכונות, כל ה-AI מפתחות את המערכות. נכון, מה אני צריך את האנשים? גם לא יצטרכו רב, סליחה על זה, אבל לא יצטרכו גם רב. יצטרכו בשבת.
גם בשבת תמצאו פתרונות לשבת. ודאי, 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 הכל, תאמין לי שרובוט... ועוד שנה אני שם הולוגרמה פה. הולוגרמה, הולוגרמה שבתית. אני אומר לך שאין דבר, never say never. אין כזה דבר, כל דבר. מישהו הראה לי אתמול. אני אגיד לך עוד יותר מזה, גם רגשות. לפי המדע היום, רגשות זה תוצאות ביוכימיות של הראש, שאפשר להוציא אותם ולהשתיל אותם בבינה מלאכותית, יכולה להרגיש. דברים פיזיים, רובוטים לא יכולים להרגיש. לא רק דברים פיזיים. תגיד לי דבר אחד. מישהו הראה לי אתמול, אני יכול לעשות לך דואט בזוהר הרגוב לאברהם אבינו. בכמה סורסים שונים, בכמה ערוצים, בכמה סורסים. ודאי. והוא בכלל לא נמצא שם. הוא לא נמצא. והוא לא היה קיים. שם לי טקסט, והוא דורש בכמה... תשמע, זה מטורף. רובוט לא יכול לעשות את זה. הוא יכול. לא רק שהוא יכול, הוא יעשה את זה הרבה יותר טוב. המערכות שלה מחדות. הוא יעשה את זה הרבה יותר טוב. הוא יעשה את זה הרבה יותר טוב. והם עובדות 24/7. אז מה יהיה בעתיד? אז אנחנו זמנים, אפילו אילון מאסק מאמין. יפה, יפה. אז כל הדברים האלה... אגב, אילון מאסק מאמין שאנחנו חיים בסימולציה בכלל. לא, לאחרונה... זה עוד סיפור בפני עצמו. לאחרונה הוא מתחיל להאמין. הוא הדבר היחיד שהוא מאמין עכשיו, שמדורו הפסיד בבחירות. הוא אמר לפטרסון שהוא מאמין. לא, הוא אמר עכשיו לפטרסון. בסדר. אתה יודע... אוקיי, יכול להיות שזה מישהו, ההולוגרמה שלו שהתחילה. לא משנה, עזוב את זה כרגע, עזוב את זה כרגע. הבן אדם הולך להיות, אגב, זה לא רק אני אומר, גם הררי בעצמו, וגם איצ'ו קאקו, וגם דוד פסיק, וכל העתידנים שיש לנו, יש ספר, אלוקים המכונה, ויש כל מיני ספרים שדברים על זה, אנחנו הולכים לקראת טרגדיה. זאת אומרת, יותר מזה, הסברוטים וכל ה... בעצם המכונה תחליף את האדם, ויהיה לנו על אדם גם, כי יהיה אפשר לשחק ב-DNA, היום אפשר לשחק ב-DNA, העשירים יוכלו לקנות לעצמם חיי נצח, וזיכרון אינסופי, ואת כל המעלות, ובעצם הם ישלטו על האנשים שישארו כאן, וכמו שההומו סאפיינס ניצח את הניאנדרטלים, אז המכונות ינצחו את האנשים, ויגמר הסיפור. הסיפור האנושי הולך לקראת סיום, אוקיי? זה לכאורה מה שהולך להיות. או, עזוב, המשיח זה בינה מלאכותית, סתם. עזוב, זה רגע, שמיעה אחת, אז מה, או מה היהדות? אז דיברנו מה היהדות בעבר, אנחנו הולכים עכשיו למה היהדות יתרום בעתיד. אוקיי. פה השאלה הרבה יותר, זה היפותזה לגמרי, כי אנחנו לא יודעים מה הולך להיות בעתיד, אוקיי? אבל אנחנו לפעמים לפחות יכולים להציע משהו, אוקיי? פה הולך להיות שאלה מאוד פשוטה. אם אתה לא מאמין במושג נשמה ובמושג הרוחני שהיהדות בעצם מאמינה בו, ואתה מאמין רק באדם, בהומניזם, בטכני שיש לך פה, אז אתה באמת הולך לאבד את הכל. אתה הולך לטרגדיה. כי הבינה המלאכותית תחליף לך הכל. לפי היהדות, יש משהו של האדם, שדיברתי עליו אתמול אגב בחיבור בין האבולוציה לדת, שהדבר היחיד שמבדיל את האדם מן הבהמה והזה, זה הדמיון שיש לאדם. האדם מגיע מלשון דמיון, עץ הדת היה הדמיון לפי הספרון, כל הסיפור שם. הדמיון זה הדבר היחיד שיש לאדם לדמיין את העתיד. והדבר היחיד שבינה מלאכותית היא מתבססת על דאטה, על סימולקרה, על כל מה שהיה בהיסטוריה, על כל העבר, ולא על העתיד. הדבר היחיד שהיא לא יכולה לעשות זה דמיון של עתיד. אוקיי? אגב, לא רק יובל הררי, כולם מדברים על הדמיון שמחבר בין האדם. בספר שלך. כן, אני יודע. ב-MV. לא, ב-MV, ובזה הוא מדבר גם על פג'ו, ובעצם זה הכל מתבסס על דמיון. אבל, רגע. אבל פה, יש פה שאלה מעניינת. אם אני מאמין בדת, אוקיי? אז בעצם אני מאמין שיש לנו, בתור בני אדם, יש לנו תפקיד לשפר את העולם הזה. במקום לשאול למה יש בו רע, לענות ולעשות אותו טוב. דבר שהבינה מלאכותית לא תוכל לעשות, כי הבינה מלאכותית לא יכולה לדמיין את העתיד, ודרכו לשנות את הדברים האלה. ולכן, שמשה שואל את אלוקים, מה השם שלך? לפני שהוא יוצא ממצרים. אלוקים אומר לו, אהיה. מה זה אהיה? אהיה זה לשון עתיד בעברית. יהיה זה עבר, אהיה זה עתיד. אלוקים אומר למשה, אני אלוקים של אברהם, יצחק ויעקב. אבל אם אתה רוצה לצאת ממצרים, אל דבר איתי על העבר. אל דבר איתי על מה הם סבלו ומה הם סובלים. דבר איתי על מה יהיה, למה אתם רוצים לצאת. אם אתה רוצה לצאת מהמצרים שלך, אם אתה רוצה לשפר את העתיד שלך, אל דבר על מה היית, דבר על מה תהיה. אל תהיה עבד של העבר, תהיה בן חורין ובעלים של העתיד. יש בזה הרבה משפטים שאני יכול להגיד לך גם מעוגיות מזל. אם יש לך יותר אתמול ממחר, אז אתה בצרות. אם יש לך יותר זיכרונות מחלומות, אתה בבעיות. וכל מיני דברים כאלה. או אושו, החכם האודי הזה, מה הוא אומר שם? הוא אומר, אתה הגרסה הכי זקנה... אה? מה
הכי זקנה, הכי זקנה של העבר שלך והכי צעירה של העתיד שלך. אני יכול להביא לך הרבה משפטים. אבל בסופו של דבר זה מגיע לאותו מקום. זה מגיע לאותו מקום. העבר נעלם, ואם אתה תתרכז בעבר, אתה גם תיעלם ביחד איתו. אבל היהדות, מה שהיא באה והיא מדברת לך תמיד, גם עם ישראל, מתי הוא נוצר? יש אומרים שהוא נוצר במצרים, כי כתוב שם עם ישראל, בגלל שהוא שיתף ביחד, הוא היה משותף בעבדות ביחד, בצרות, בבלגנים. ואגב, הרבה מאוד יהודים משליטים את הזהות היהודית שלהם על האנטישמיות ועל הצרות ועל הברית גורל, במקום על הברית יהוד. אתה עם ישראל, בגלל שאתה משותף לחזון, לעתיד. אגב, אני כותב את זה תמיד, אני אומר, אנחנו לא רוצים להרוג ולנקום בגלל העבר. אנחנו עוזרים לעתיד. אם אנחנו הורגים היום את אסמאעיל הנייה לצורך העניין, לא בגלל מה שהוא עשה בעבר, בגלל שאנחנו רוצים שהעולם ייראה יותר טוב בעתיד. אנחנו מדברים על העתיד. והאדם, ובעצם היהדות, מה שהיא תורמת בחלק הזה, זה הראייה לעתיד, שאיך אתה הולך לשנות את העתיד של העולם. כי אלוקים מאמין בך. המשמעות הזאת של בצלם אלוקים עדיין נמשכת והולכת לעבור מבחן מאוד חשוב. אם אנחנו מאמינים בנשמה, שום בינה מלאכותית לא תוכל להחליף אותה. אם אתה לא מאמין בנשמה, אז שום דבר כבר לא יכול לעזור לך. כי אתה הולך לטרגדיה. אז אנחנו הולכים... ודאי שהוא יודע לדמיין. ודאי שהוא יודע לדמיין. אבל הוא כבר לא מאמין בנשמה. הוא מאמין רק בהומניזם. וההומניזם, הגולם הזה, המלפפון, הולך לקום על הגנן. ואז אנחנו הולכים לטרגדיה. אז יש לך שתי אפשרויות. או להאמין בנשמה, ולהאמין במשמעות, ולהאמין בצלם אלוקים, ולהאמין בדבר הזה, ולשפר את העולם, ולהתקבל עם הרבה משמעות, או ללכת לאבדון. אז אני אגיד לך יותר מזה. מה היה בעבר, עדיין אפשר להתווכח. מה יהיה בעתיד, כבר אי אפשר להתווכח. כי זה הולך או לפה, או לפה. יש פה 0 ו-1. רגע, תן לי רק לסיים. אני אוכיח לך מהעבר את העתיד. מה הכוונה? העולם מתקדם, טכנולוגי, אף אחד לא חולק, נכון? העולם מתקדם. יש עוד דבר אחד שמתקדם איתו. אחוזי ההתאבדויות והדיכאון וה... כל עולם הקואוצ'ינג. ודאי, למה? למה? המשוגעים בונים בניינים באוויר, הפסיכופטים גרים שם, והפסיכולוגים מגיעים וגובים לך את הרנט. אתה מבין? זה מה שקורה בעולם. עוד פעם? חזק, חזק. המשוגעים, הפסיכים בונים בניינים באוויר, הפסיכופטים גרים שם, והפסיכולוגים גובים את הרנט. זה מה שקורה. ולכן כל יום, אגב, במדינות הרבה יותר מצליחות. כן, מוכרים לך את הבתים האלה. ואגב, איך קוראים לזה? אחוזי התאבדויות במדינות הכי מצליחות, כמו שוויץ, יפן ופינלנד, הרבה יותר גבוהים מגואטמלה, צ'אד ומלאווי, המדינות העניות. ולמה? למה? למה אם העולם מתקדם טכנולוגית בכל הרמות, בכל האספקטים, יש את הספר עובדתיות של אנוס רוסם, שמראה שהעולם הופך לטוב וכל הזה. ולמה אנשים נהיים יותר עצובים? אתה יודע למה? אני אספר לך סיפור קצר ומהיר. לפני 1,000 שנה, כך כפרי שהיה גר באיזה חור, מה היה בשבילו העולם? הוא והמשפחה שלו. הוא לא הכיר אף אחד. תחושת השייכות שלו הייתה מאוד מאוד חזקה, כי בלעדיו הוא ידע שאין משפחה, אין עולם. אני קורא לזה המודל האגוצנטרי. הוא היה בטוח שהוא מרכז העולם. ואז יום אחד אומרים לו, בוא נע, אתה לא הכפר היחיד פה, יש פה עוד כפרים. הוא אומר, כן, אבל הכפר שלי הוא המרכזי. הוא אומר, מה פתאום, יש את העיר המרכזית, היא העיר המרכזית. הוא אומר, כן, אבל אנחנו הכפר של העיר. גם עדיין יש שייכות. אומרים לו, גם העיר וגם הכפר זה עדיין חלק מאוד קטן מכל המדינה. הוא אומר, כן, אבל זה המדינה שלי. אמרו לו, מה פתאום, המדינה שלך היא קטנה. היום גילו את ארצות הברית, היום גילו את זה, היום גילו פה, היום גילו שם, אוסטרליה, עניינים. הוא אומר, כן, אבל המודל הגיאוצנטרי, לפחות הפלנטה הזאת, הכדור הארץ שלי. הוא אומר, כן, אבל אתה לא מרכז העולם. קופרניקוס אמר, השמש מרכז העולם. כן, אבל השמש שלנו. אומרים לו, גם השמש וגם כדור הארץ שלך, זה עדיין לא פרומיל מכל היקום הגדול שמסובב. אתה לא מרכז היקום, גם השמש לא מרכז היקום. מרכז המסה נמצא באיזה מקום שאנחנו בכלל רחוקים ממנו. השמש אפילו לא תהפוך לסופרנובה, תהפוך לכדור ננסי. זאת אומרת, היא כלום ושום דבר לעומת מה שיש פה ביקום. אז זה כלום מהמרחב. אז הוא אומר, טוב, יודע מה, מהמרחב אני כלום, אבל לפחות מהזמן, הזמן שלי הוא המשמעותי בהיסטוריה. הוא אומר, תשכח מזה. המדע אומר 13.8 מיליארד שנה, ראיתי לפני כמה זמן באיזה כתבה מדעית, שיכול להיות שזה 27 מיליארד שנה. אז אתה כלום במרחב וכלום בזמן. אז הוא אומר, כן, אבל אני משפיע על החיים שלנו. האסטרולוגים אומרים לו, מה פתאום, יש כוכבים משפיעים עליך, פורטונה, איך שתקרא לזה. המזלות. המזלות. והוא אומר, כן, אבל אני משפיע על עצמי. פרויד אומר לו, מה פתאום, יש לך דחפים שאתה לא מכיר.
אומר, אבל אני משפיע פה על הסובבים. מילדות, כן. ומרקס אומר לו, מה פתאום, יש אינטרסים כלכליים שאתה לא מכיר. אז הוא אומר לעצמו, אני יודע, אני לא משפיע על שום דבר, אבל לפחות אני מין הכי חשוב בהיסטוריה. דרווין אומר לו, אתה הגעת מהקוף בכלל, אתה גם לא קשור. אז הוא אומר, אבל לפחות אני אלטרואיסט, עוזר לאנשים, ואז הנאו דרוויניסטים אומרים לו, זה אינטרס אגואיסטי בשביל לשמור את המין שלך. הוא אומר, טוב, נו, לפחות אני קיים. מגיע דקארט וכל מיני חברים, ואומרים לו, לא בטוח שאתה קיים. הכל יכול להיות סימולציה, יכול להיות פה, הכל דמיון. הבן אדם, ככל שהמדע, אבל ככל שהמדע מתקדם ונהיה יותר גדול, האדם נהיה יותר קטן. והוא מאבד את תחושת השייכות. הוא מאבד את תחושת השייכות. לא, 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 לא אחזת. יש פה משהו יותר עמוק. הוא לא מאבד את האמונה רק. הוא לא רק מאבד את האמונה. הוא מאבד משהו הרבה יותר חשוב. הוא מאבד את תחושת השייכות שצריכים אותו בעולם. הוא מבין שלא צריכים אותו. הוא חי פי שתיים, אבל עם ריקנות. הרבה יותר גדולה מבחינת. התכלס לא באמת צריכים אותו, הוא לא נכון. משנה את העולם. יפה. מגיע היהדות ואומרת, אומרת, אם אתה לא תהיה קיים, העולם לא יכול להתקיים בלעדיך. בשבילך נברא העולם. מה הכוונה? לך יש חלק קטן בפאזל שבלעדיו התמונה לא מושלמת. אנחנו חייבים אותו. אין העולם יכול להתקיים בלעדיך. המושג הזה של משמעות שהיהדות נותנת ואלוקים מאמין באדם, זה הרבה יותר חשוב מכל הדתות שדיברו על להאמין באלוקים. וזה הדבר שהיהדות יתרום בעתיד יותר מכל דבר אחר. כי כל הדברים שאתם מדברים עליהם, הדבר שאנחנו הכי צריכים, זה שייכות. ומי שבאמת מאמין בעומק של היהדות, הוא יקבל את השייכות הזאת. וזה דבר ששום בינה מלאכותית לא תוכל לתת לו. ולכן היהדות תרמה הרבה מאוד בעבר, אבל היא הולכת לתרום הרבה יותר בעתיד. וזה רגע. וואו, וואו, זקו, ברוך.